הפרשה הזאת, פרשת משפטים, זה זה אחת הפרשות היחידות, אני חושב, בתורה, שממש תורה. זאת אומרת, כשאנחנו קוראים את החומש, אז יש איזה סיפור. יש פה איזה סיפור, קורה משהו. כן? ותמיד המצוות איכשהו משתלבות עם הסיפור. כן? כשהתורה מדברת על יציאת מצרים, אז הלכות פסח וכל מה שקשור בזה איכשהו משתלב עם יציאת מצרים. כן? כשהתורה מדברת קורה איזה אירוע מסוים, כן? אז שוב, יש דיני מצוות שמשתלבים לאירוע הזה, כן? כשעושים את המשכן, אז יש כל מיני פרטי דינים, איך לעשות אותו, וכדומה. בספר ויקרא גם יש לנו איזו פרשייה די ארוכה של מצוות, אבל שוב, זה משתלב עם עשיית המשכן. כן? פה, אלה המשפטים אשר תשים לפניהם, זה איזה פרשייה של קובץ של הלכות, שלא ברור בדיוק מה הקשר ביניהם, והאם יש קשר ביניהם. בזמנו, כשאנחנו למדנו בבא קמא, אז דיברנו על הסדר של הפרשיות, על הסדר של הדינים לפי הרמב"ן, שזה הולך מלמעלה למטה, מן החמור אל הקל. כן? זה מתחיל עם איסורי רציחה, עובר לאיסורי חבלה, ממשיך לנזקי ממון, יש איזו הדרגתיות מסוימת. ואז דיברנו במיוחד על הקשר, על הדירוג של 4 אבות נזיקין. כן? מדוע הסדר הוא שור ובור ושן ורגל ואחרי זה אש, מדוע הסדר הוא כזה, כן? על הסדר של הדברים. יש הרבה עניינים של, צריך פה להבין את המערכת הזאת, כל המערכת הזאת. אגב, מי שלומד טוב פרשת משפטים, אז הוא לומד בו וקמא, בו ומציע, בו ובסרה, שבועס, יש לו לא רע. לא רע. אבל עכשיו, אחד הדברים המעניינים בפרשה הזאת, זה שיש פה איזו תערובת של מצוות של בין אדם לחברו ובין אדם למקום, תוך כדי. זאת אומרת, הרי אנחנו אמונים על חלוקה, שלא ברור בדיוק עד כמה היא אמיתית, בין סוגים שונים של מצוות. מצוות של בין אדם למקום, מצוות של בין אדם לחברו, מצוות שכליות ומצוות גזירת הכתוב. אני לא יודע עד כמה, מאיפה בדיוק מתחילה החלוקה הזאת ועד כמה היא אמיתית. אבל יש מקובל שיש חלוקה כזאת. כן, הרמב"ן כותב שהלוחות, 2 הלוחות, אז הלוח הראשון היה מצוות של בין אדם למקום, הלוח השני בין אדם לחברו. יש איזושהי חלוקה כזאת, איכשהו. אבל אז אם אנחנו הולכים בתור החלוקה הזאת, אז לכאורה יש פה איזה מישמש של מצוות שלא ברור בדיוק מה הקישור ביניהם. כשאנחנו למשל קוראים, אם כסף תלווה את עמית, העני עמך לא תלך כנושה, לא תשימו לנשך, אם אכבול, תחבול, חמץ, צלמת רעך, ואז פתאום אלוהים לא תקלל, ונשיא עמך לא תאום, מלאתך ודמך לא תאחר, בכור בניך תיתן לי, ואנשי קודש תהיון לי, ובשר בשדה טרפה לא תאכלו. מישהו יכול למצוא פה את הקשר
בין כל ההלכות האלה, מדוע הן מקושרות זה לזה, כן? ואז פתאום לא תישא שם השווא, לא תהיה עם רשע, תדע לא תדע, ושוב עוד מצוות שבין אדם לחברו, ואז פתאום שמיטה ועבודה זרה. זה החיבור, ועכשיו לפי הצורה שהמצוות מובאות, זה לא מובא כשתי נושאים, יש מצוות שבין אדם לחברו, יש מצוות שבין אדם למקום, זה מעורבב ביחד, עכשיו, דיברנו על זה פעם, שיש, התורה מלמדת אותנו הרבה דברים, לא רק על ידי התוכן של הדברים, אלא גם על ידי הסדר שלהם. איפה שהדברים מובאים, זה גם לימוד. ודיברנו על זה שיש מצוות שמובאות בספר שמות, יש מצוות שמובאות בספר במדבר, ויקרא. זה לא מקרה, זה פשוט, אבל המקום של המצוות נותן איזושהי הגדרה של האופי שלהם. ניקח למשל את האיסור לגנוב. האיסור הפשוט לגנוב. האיסור לגנוב מופיע בתורה בכמה מקומות, אבל הוא מופיע בפרשה שלנו, בפרשת משפטים, והוא מופיע בספר ויקרא, בפרשת קדושים. ותשימו לב לדבר מעניין, שבפרשה שלנו לא כתוב שאסור לגנוב. כתוב מה עושים עם הגנב. כן? כתוב הדין שבמחתרת, כתוב הדין שהוא צריך לשלם כפל ודלת והי, כתוב שצריך מקרא בגנבתו. כל הדינים של גנב, בעצם, כמעט כל הדינים של גנב, אני חושב שכל הדינים של גנב כתובים בפרשה שלנו. אבל דבר אחד לא כתוב, שאסור לגנוב. את זה לא כתוב. איפה זה כתוב? בפרשת קדושים, לא תגנובו. כן? אפשר להתעקש, להתווכח, אם זה כתוב גם 10 הדיברות או לא. הפשטות, חז"ל אומרים שלא תגנוב של 10 הדיברות, זה נאמר על גניבת נפשות, לא על גניבת ממון. אבל אפשר להגיד שאולי כלול, אני לא יודע. אפשר אולי להגיד שזה כלול בזה איכשהו. אבל בפרשה שלנו לא כתוב שאסור לגנוב. כתוב המשפט של גנב. כן? המשפט של גנב כתוב. למה זה באמת ככה? למה זה הסגנון? התשובה היא, בגלל שהפרשה שלנו היא משפטים. היא לא איסורים ולא מצוות, היא משפטים. עכשיו, במשפט, אז כתוב מה הדין של גנב. הדין של גנב, איך שופטים גנב, מהו משפטו של הגנב. כן? אבל, האיסור לגנוב, איפה כתוב? למה אסור לגנוב? יש שני היבטים באיסור לגנוב. יש היבט אחד של האיסור לגנוב מצד הבן אדם לחברוי, ויש היבט שני מצד שזה אסור. אז האיסור כתוב פרשת קדושים. אדם שהוא גונב הוא ההפך מקדוש. קדושים זה אדם שמקיים מצוות, ששומר מצוות, הוא לא גונב. שם זה כתוב בצורה של איסור. בפרשתנו זה לא כתוב בצורה של איסור, כי לא זה הנקודה פה. הנקודה היא שיש משפט לגנב. יש הנהגה, סדר ומשפט, והמשפט קובע שמי שגנב דינו כך וכך. דיברנו על זה כמה פעמים בשיעורים, כן? שאם יש עונש על דבר מסוים, זה עצמו יוצר את האיסור. לא יכול להיות עונש על דבר שהוא לא אסור. כן? העונש יוצר את האיסור, והאיסור יוצר את העונש. כן? יש קשר בין הדברים. אז לכן, עצם העובדה שהתורה חייבה גנב בתשלומים, זה עצמו האיסור. אבל זה איסור ממוני. זאת אומרת, יש כאן דין משפטי. יש כאן איזו חלוקה מסוימת.
אז כל הפרשה הזאת גורמת לנו לשאול מה באמת הפרשה הזאת באה לעשות. מה היא באה בדיוק להיות? יש הרבה דברים פה בפרשה שהם יהיו רלוונטיים רק כשבני ישראל יגיעו לארץ ישראל. הם עוד לא אמורים להגיע לארץ ישראל, הם רק קיבלו תורה עכשיו. גם אם נניח שלא היה את חטא העגל, אבל הם היו אמורים לבנות משכן. אז עדיין זה לפני ארץ ישראל. אולי לא, לא יודע. קיצר, מה המיקום של הפרשה הזאת? איך אנחנו מבינים את הפרשה הזאת בתוך המיקום, בתוך המצב הזה, המציאות הזאת של אחרי 10 הדיברות. עכשיו, העיון מסתבך עוד יותר, כי יש לפרשה הזאת סוף. ואל משה אמר, עלה אל השם. אז רש"י אומר שהפרשה הזאת היא עדיין לפני 10 הדיברות. אז הראשונים פה דנים על זה. מתי הפרשה הזאת נאמרה? ואל משה אמר עלה אל השם אתה ואהרון, אתה ואחיך, וניגש משה אל השם ולא ייגשו. כל הסיפור הזה, ויכתוב משה את דברי השם וישכם בבוקר, כל זה, מתי זה בדיוק קורה, מתי זה קרה? אז האמת היא שזה מחלוקת בחז"ל. האם הסיפור הזה קרה לפני מתן תורה, אחרי מתן תורה? אמרתי לכם פעם שכשהתורה כותבת דבר במקום מסוים ונותנת לנו את ההרגשה שזה נמצא אחרי משהו, אז גם אם מצד האמת זה היה קודם, אבל זה לא במקרה שכתבו את זה באופן שאנחנו נבין שזה כתוב אחר כך. זה גם לימוד. בין אם הפרשה הזאת הייתה לפני מתן תורה, לפני 10 הדיברות, בין אם היא הייתה כמו שהיא נמצאת במקום שלה, אחרי 10 הדיברות, זה לא מקרה. אז יש כאן איזה מין, הייתי מגדיר את זה כאילו איזה מעגל. יש 10 הדיברות, פרשת משפטים, ועוד פעם חזרה ל10 הדיברות. אז כאילו פרשת משפטים אמורה להיות בתוך מתן תורה. היא באמצע מתן תורה. יש מתן תורה, יש ואל משה אמר, שזה קשור איכשהו למתן תורה, בין אם זה כך, בין אם זה כך, ובאמצע יש פרשת משפטים. כך אנחנו אמורים לקרוא את זה. ולמה זה כך? אז הרמב"ן כותב באיזה מקום, שפרשת משפטים קשורה, יש הלכה, שכשגר מתגייר, אז צריכים להגיד לו מצוות. צריכים לתת לו איזה רשימה של, כאילו לתת לו מצוות קלות וחמורות, כדי שהוא יקבל עליו את היהדות. היהדות כוללת מצוות קלות וחמורות. אז פרשת משפטים, הייתי מגדיר את זה, זה מדגם של היהדות. זה הדגמה של היהדות. פרשת משפטים נותנת את הצורה של יהדות. עכשיו, אני אתן לכם דוגמה, ואני אכנס לפסוק אחד, אני מקווה שאני אצליח להסביר אותו, נכון? תראו יש בו פסוק שמבחינה, איך אומרים, לאדם שלומד תורה במובן של חומש, לא תורה כמו שאומרים, אלא הוא לומד חומש. אז יש לו בעיה. ואנשי קודש תהיון לי, ובשר בשדה טרפה לא תאכלו, לכלב תשליכון אותו. פסוק קל, לא? כתוב בפסוק הזה שאסור לאכול טרף. מה זה טרף? מה זה טרף? אז תלמדו מסכת חולין, פרק ג' אילו טרפס. פרק שלם שאומר את כל דיני טרפות. יש עוד שתי קלה בפרק רביעי, וזהו. מי שיודע את שני הפרקים האלה, כמדומני יודע את כל הלכות טרפות.
אבל לי הייתה תמיד קושייה. הקושייה שלי הייתה, פה עוד לא כתוב שצריכים לשחוט בהמה וחיה כדי לאכול. אם כן, אין עדיין הלכות כשרות. אם אנחנו מלמדים מישהו הלכות כשרות, איך היינו מלמדים אותו? אומרים לו, תקשיב, כשאוכלים בשר, אז יש סדר של הגבלות. קודם כל, אי אפשר לאכול סתם בשר, מותר לאכול רק בשר של בעלי חיים מותרים. זה דבר ראשון. דבר שני, את הבשר שמותר לאכול צריך לשחוט. אחרי ששוחטים צריך לדעת גם, יש גם איסור טריפה. ככה אנחנו היינו לומדים, נכון? לא ככה? התורה פתאום כותבת, בשר בשדה טריפה לא תאכלו. פתאום איזה דין נופל לו מהשמיים, ככה. רגע, מה זה, על איזה בשר מדובר פה? על איזה בעל חיים? לא כתוב. לאיש ההלכה, לאדם שלומד שולחן אורוך, זה לא מעניין אותו, כתוב בשר בשדה טריפה, לא תאכלו, זה טריף ונגמר. אבל אדם שלומד חומש, זה מעניין אותו, למה זה מופיע פה פתאום? איך זה מופיע פה? עוד קושייה. בשר בשדה טריפה לא תאכלו. למה בשדה? אסור לאכול טריפה גם בבית. אז רש"י אומר, דיבר על כתוב בהווה. איזה הווה? איזה הווה בדיוק? טרף יש רק בבית? רק בשדה? אז אני אגיד לכם, פשוט מאוד. בשר בשדה טריפה זה לא מה שאתם מכירים, טרף, טריף. בשר בשדה טריפה, הכוונה היא שטרף אותה זאב. לא, זה יכול להיות גם אריה. כן? אני מתכוון שחיה רעה טרפה אותה. כמו טרפה לא הבאתי אליך, מידי תחתנה, אצל יעקב. טרוף טורף יוסף. והרמב"ם באמת כותב שהטריפה שכתוב בתורה, הכוונה היא שחיה תקפה את הבהמה. כן? ולכן זה בשדה. לכן זה בשדה. אז הפסוק פה מתאר מציאות. הוא לא מתאר דין, הוא מתאר מציאות. ואנשי קודש תהיו לי. אתם צריכים להיות אנשים קדושים. אנשים קדושים מתנהגים בקדושה. ובשר בשדה טריפה לא תאכלו. עכשיו, מה המציאות? בואו אני אצייר לכם את המציאות. זאב התנפל על פרה, או על כבש, לא משנה. עכשיו, הפרה הזאת עוד לא מתה. כי אם היא הייתה מתה, היא לא הייתה טריפה, מה היא הייתה? נבלה. אז היא עדיין לא מתה, אבל היא הולכת למות. מה עושה הרועה? הורג אותה ואוכל. אומרת לו התורה, זה לא מכובד. כך לא אוכלים. כך לא אוכלים. זה לא מכובד. זה לא אנשי קודש. נכון, ההלכה תרגמה את זה אחרת. ההלכה הגדירה את זה שזה לא הכוונה דווקא ששדה בשדה טריפה, אלא הכוונה היא שאסור לאכול טריפה. אבל תסלחו לי, זה יישמע לכם קצת... אבל כאילו, התורה פה מדברת על האיסור, לא מנקודת המבט ההלכתית מה אסור ומה מותר, אלא על הצורת חיים שזה יוצר. הצורת חיים של יהודי, שהוא אוכל בצורה מכובדת. הוא לא אוכל כמו בעל חיים בשדה. הוא אוכל בצורה מכובדת. עכשיו זה גם מסביר עוד דבר. חז"ל למדו מזה שאסור לאכול בשר קודשים שיצא ממחיצתו. כי אם הפסוק מדבר על אנשי קודש שהם לא אוכלים בשדה, אלא אוכלים בצורה מכובדת, בבית, בקביעות מקום, ולכן הם לא אוכלים טריפה, אז למדו מזה שבשר שיצא מחוץ למחיצתו
מחוץ לעזרה, בקודשי קודשים, או מחוץ לירושלים, בקודשים קלים, זה נקרא טרפה. כי יש פה איזה קישור פנימי. אז המצווה כאן היא איננה איסור טרפה, אלא צורת הנהגה, לחיות בקדושה. אגב, מזה מובן על דרך הפשט. למה לכלב תשליכון אותו? כי זה הכלב שנמצא יחד איתך בשדה. אז אתה לא אוכל את זה בעצמך, אלא משאיר את זה לכלב. אז יש לנו כאן מקבץ של מצוות שנועדו לתת לנו צורה, מודל התנהגות של יהודי. והמודל הזה כולל בתוכו הרבה פרטים. הוא כולל דינים שבין אדם למקום, דינים שבין אדם לחברו, דינים שכל הדינים האלה אמורים ליצור את הצורה של איך חיים. מה זה יהדות? וכמו שגר שבא להתגייר, ואנחנו מסבירים לו מה זה יהדות, אנחנו לוקחים לו מקבץ של מצוות קלות וחמורות, כדי לתת לו איזה מודל של יהדות. אז ככה הקדוש ברוך הוא, לפני שקיבלנו את הברית בהר סיני, נתן לנו איזה מודל של יהדות. המודל הזה זה פרשת משפטים. ומזה אנחנו נראה את המקבץ של המצוות, שהמקבץ הזה כולל המון בתוכו, כל פסוק פה כולל המון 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 פרטים. מכיוון שזה מקבץ, זה לא בא ללמד את הדינים, זה בא ללמד, לתת לנו מודל, כן, של צורת חיים של יהודי. אני אקח עוד דוגמה, ניקח דין אחד שמופיע בכמה מקומות. הדין של עבד עברי. הדין של עבד עברי מופיע כאן, מופיע בסוף ספר ויקרא, ומופיע בספר דברים. ואם אנחנו נסתכל באופן שהדין של עבד עברי מופיע בכל שלושת המקומות, אנחנו נראה הלכות שונות, גישה שונה, הסתכלות שונה. כן? אם אנחנו מסתכלים בסוף ספר ויקרא על הדינים של עבד עברי, אז כל הדינים של עבד עברי בנויים על קדושת האדם. עבדיהם, שהוצאתי אותם מארץ מצרים, לא ימכרו ממכרת עבד. יש מעלה של קדושת האדם. קדושת האדם ישראל. אז כל הדינים, והצורה שהדינים מוצגים בפרשת ארבע, כן? הם צורה של קדושה. כשאנחנו מסתכלים במצוות של עבד עברי, כפי שמופיעות בספר דברים, מדובר שם על רחמנות. ועל יראה בלבבך, כי משנה שכר עבדך ובדבר הזה יברכך השם אלוקיך. שם מדובר על מבט חברתי. וכשאנחנו מסתכלים בפרשת משפטים, אז יש משפט, פשוט משפט. הזכויות והחובות של העבד. זה הסדר. יש פה, כאילו ספר משפטים, פרשת משפטים וספר שמות בכלל, זה כמו שקראנו בהתחלה, שמה התוכן המרכזי של ספר שמות? זה ספר הגאולה. מה זה גאולה? להחזיר את עם ישראל לקומה שלו, שהיא האבות. האבות היו עם ישראל בשורש, הם היו השורש של עם ישראל, הם היו אנשים שהיו מחנה שכינה, השכינה שרתה בו עליהם. עם ישראל זה העם שהשכינה שורה בו, זה המשכן. אבל כדי שהשכינה תהיה ראויה לשכון בעם ישראל,
כדי שיהיה ראוי שהשכינה תשרה בעם ישראל, זה צריך להיות עם מתוקן, ועם נהיה מתוקן על ידי משפט. על ידי שיש לו משפט, הנהגה ראויה. אחרי שיש לו משפט, יש לו את הבסיס, אז יש קדושה, יש קדושת מחנה, יש ארץ ישראל, יש כל השלבים. אבל השלב הראשון, זה המבנה הראשון, קבלת התורה והמצוות, זה משפט. משפט זה ההנהגה המינימלית, הראויה של משפט. ופה אנחנו באים לנקודה מרכזית. כתוב ברש"י, זה חז"ל, למדתם את זה, אנחנו השם סייע, שאנחנו בדיוק במסכת סנהדרין, שאלה המשפטים אשר תשים לפניהם, לפניהם ולא לבני עובדי כוכבים. ורש"י הוסיף שאפילו אם בדבר הזה הם דנים כדיני ישראל, אי אפשר ללכת אליהם, כי מי שהולך אליהם הוא כאילו מייקר את שם העבודה זרה. עכשיו צריך להבין למה זה ככה. למה ללכת למשפטי הגויים זה כאילו לייקר את השם של העבודה זרה. ופה אנחנו צריכים לרדת לעומק הדברים. משפט. מה זה משפט? מה זה משפט? אנחנו מבינים, כולנו מרגישים בתחושה פשוטה, שבלי משפט אי אפשר לחיות. זאת המערכת החברתית לא יכולה להתקיים בלי משפט. בספר חובס סלבוס הוא כותב שחברה אנושית לא יכולה להתקיים במקום שיש גזלנים, הוא מביא ראיה שאפילו בין הגזלנים יש משפט. יש, גם לעולם הפשע יש מערכת משפט. יש, למאפיה יש גם משפט. ויש להם חוקים. חוקים וכללים, ויש להם שופטים ודיונים וכאלה שמוצאים להורג, הכל. מערכת משפט. יש להם כללים. למה? כי אפילו הגזלנים מבינים שאי אפשר לחיות בלי משפט. משפט אי אפשר, שום חברה אנושית לא יכולה להתקיים בלי איזושהי מערכת משפט. אז לכאורה משפט זה צורך אנושי. אז מה הבעיה להשתמש במערכת המשפט של אומות העולם? הרי מדובר פה על צורך אנושי. מה אכפת לך? באה התורה ואומרת לא, לפניהם ולא לפני הכל. למה? כיוון שאם אתה הולך אליהם, אתה מייקר את העבודה זרה. מה זה קשור? למה זה קשור לעבודה זרה? למה אם אני קונה מכנסיים תוצרת אנגליה, זה לא נקרא שאני מייקר את העבודה זרה? למה אם אני משתמש בשיטות חקלאות, זה במקרה ישראלי הכי טובה, אבל אם אני משתמש, אני מביא לכאן איזה עקרונות תעשייתיים מכל מיני מקומות בעולם, למה זה לא נקרא שאני מייקר שם עבודת זרה? למה דווקא במשפט? פה אני מוכרח להגיד משהו. אני אומר את זה בכל מיני הזדמנויות ובכל מיני צורות, וזה לא מיותר. לפעמים יש דמיון חיצוני. יש דמיון חיצוני בין דברים. וזה גורם שאנשים יחשבו שהדברים דומים. לדוגמה, הרמב"ם כותב שיש, וכל בעל חיים, כולל האדם, יש כמה נפשות. הנפש הטבעית, יש הכוח הטבעי, הכוח המזין, הכוח הזה, יש כמה כוחות. וגם באדם. אומר הרמב"ם, שאף על פי שיש דמיון, כמו למשל, לבעל חיים יש מוטיבציות. יש מוטיבציות.
כשזכר רואה נקבה, או מריח נקבה, או רואה אותה, או חש אותה בכל מיני דרכים, הוא הולך אליה. למה הוא הולך אליה? כי יש לו מוטיבציה לעשות משהו. דבר דומה יש גם אצל בני אדם. אז היה אפשר לדמות ולומר זה אותו דבר. הבעל חיים אוכל ובן אדם אוכל. למה בן אדם אוכל? כי יש נפש שגורמת לו לאכול, מוטיבציה לגרום לו לאכול. ולמה הכלב אוכל מאותה סיבה? אומר הרמב"ם זה לא אותו נפש. לבן אדם יש נפש של בן אדם ולכלב יש נפש של כלב. אז אפילו שאנחנו רואים דברים דומים, זה לא אותו דבר. זה אחרת. צריך לדעת שיש מושג שנקרא מערכת משפט. יש מערכת משפט אצל כל יצורי אנוש, ובמידה מסוימת יש איזשהו מושגים בסיסיים של איזה סדר מסוים, גם אצל בעלי חיים. עכשיו יבוא בן אדם ויגיד, פה יש משפט, פה יש משפט. כמובן, יש הבדלים. פה החוק קובע כך, ופה החוק קובע כך. ההיגיון גם אומר שבאסקימוסים, כל הנושא של המשפט שלהם הוא מסביב לאיגלו ולדובים ולדגים. מה עוד יכול להיות שם? כן? ובמקומות אחרים, אז הנושא של המשפט שלהם הוא מסביב לנושאים שמעניינים אותם. אבל חוץ מזה לא צריך להיות הבדל. ככה יקבע הבן אדם הפשוט. באה התורה ומעידה לא. במשפט, בתוך עומק המשפט, בתפיסה המשפטית, מונחת האידיאולוגיה של אותה חברה. הערכים שלהם, האמונות שלהם, והאלוהים שלהם, כי כשקובעים משפט, קובעים מהי הצורה הנכונה של החיים, מה האמת, ובהתאם לכך קובעים את כללי המשפט. אז ודאי שבכל חברה אנושית יש איסור גזל. אז לא מבעיה שיש הבדלים בין איסור גזל אצל אומות העולם לבין איסור גזל אצל ישראל, אלא גם בדברים שהם דומים זה לא אותו גזל. כי זה לא אותו מושג. כמו מה שבעל חיים אוכל ומה שבן אדם אוכל זה לא אותו דבר. אפילו שזה בא לכאורה מכוח דומה, אבל זה בא מהנפש של האדם וזה בא מהנפש הבהמית, כפשוטוי. וזה לא דומה, זה לא אותו דבר. אז כך גם ביחסים בין בני אדם לבני אדם, המושגים, אפילו שהם נראים דומים, הם לא אותו דבר. כי זה השורש. אצל עובדי עבודה זרה, תפיסת המשפט שלהם נובעת מהאמונה שלהם. היות והם מאמינים באלילים שלהם, וזה הסדר של העולם מנקודת המבט שלהם, בהתאם לכך נקבעים המושגים של צדק ויושר. כי זה התפיסת עולם שלהם. ואצל אדם מישראל זה אחרת. תשימו לב, אני אחזור קצת לפרשה הקודמת, כשיתרו נותן את העצות שלו למשה. אז שימו לב לדיון ביניהם.
ויחותן משה את כל אשר הוא עושה לעם, ויאמר מה הדבר הזה אשר אתה עושה לעם? מדוע אתה יושב לבדיך וכל העם נמצא ונמרב? ויאמר משה לחותנו, כי יבוא אליי העם לדרוש אלוקים. כי יהיה להם דבר בא אליי, ושפטתי בין איש ובין רעהו, והודעתי את חוקי האלוקים ואת תורותיו. לכאורה יש פה כפילות, וכל המפרשים עומדים על זה. מה זה ויאמר כי יבוא אליי העם לדרוש אלוקים? כי יהיה להם דבר בא אליי ושפטתי, והודעתי את חוקי האלוקים. מה זה הפעמיים? עכשיו כשמשה עונה, כשיתרו עונה, אומר יתרו כך, אתה שמע בקולי, יצחק ויהי אלוהים עמך. היה אתה לעם מול האלוהים, והבאת אתה את הדברים אל האלוהים. והזהרת אותם את החוקים ואת התורה, והדעת להם את הדרך ילכו בה את המסע שיעשון. ואתה תחזה מכל אנשי העם, מכל העם אשר חיל, ירא אלוהים, אנשי אמת, שונאי בצע, ושמת עליהם שרי אלפים, ושפטו את העם בכל עת, והיה כל הדבר הגדול, יביאו אליך וכל הדבר. לאן נעלם חוקי האלוהים ותורותיו? בעצה של יתרו. אז אני אגלה לכם את הסוד. משה אמר ליתרו, העם לא בא אליי בגלל שיש להם סכסוכים על מי מותר לו לפתוח מרפסת ומי זה, לא זה הנושא. הם באים לדרוש אלוקים. הם רוצים להתקרב לקדוש ברוך הוא. הם רוצים לשמוע את אלוקים. איך שומעים את אלוקים? יש הרבה דרכים לשמוע את אלוקים. אחד מהדרכים לשמוע את אלוקים זה לחיות לפי דין תורה, לפי האמת. זה גם לשמוע לאלוקים. כשאדם יש לו לא מריבה חלילה, אלא ספק עם השכן שלו, מי צריך לשפץ את החדר מדרגות? או איך נחשב את זה? לפי מספר נפשות, לפי מספר חדרים? איך נחשב? איך מחלקים את ההוצאות של המדרגות, של המעלית? אז יש בן אדם שבא לבית המשפט או בית הדין ואומר, רבותיי, אני והשכן שלי, יש לנו דיון, אנחנו רוצים להגיע לאיזה מסקנה. אז אני שואל אותו, תגיד לי, מה אתה רוצה שיהיה המסקנה? אבוש, אני רוצה שהמסקנה תהיה שאני לא צריך לשלם כלום. אתה יודע שזה לא הגיוני? בהחלט. לכן אם אתם תחייבו אותי, אני לא אשתולל. אבל עד כמה אתה שואל אותי מה אני רוצה לא לשלם. אומר משה, לא זה. הם רוצים להכיר את אלוקים. ואיך מכירים את אלוקים? על ידי המשפט. זה צורה להכיר את אלוקים. ואת זה רק משה רבנו יכול לעשות. אבל יש בעיה. יותר מדי אנשים רוצים את משה. מה אפשר לעשות? אז שימו לב, מה יתרו מציע לו? יתרו לא סתם נתן לו עצה שאתה לא תהיה השופט היחיד שיהיה עוד 6,000 שופטים. זה לא היה העצה. שימו לב, משה רבנו מחבר, הוא מפריד. משה אומר, כי יבוא אל העם לדרוש אלוהים, כי יהיה להם משפט, ובאו אליי, והודעתי להם את דברי האלוקים, את חוקותיו, את משפטיו. הכל זה אלוקים. באים אליי שני שכנים ושואלים, איך נשים את האוהל? נשים אותו ככה, נשים אותו ככה. אם נשים אותו ככה לא יהיה לי שמש, ואם נשים אותו ככה הוא יוכל להסתכל לי בחלון. אז אני לא רק עוזר להם להסתדר ביניהם. אני אומר להם מה אלוקים רוצה, ואז הם חיים אלוקים. ואם הם ילכו לשופט אחר, והוא יענה להם אותה תשובה בדיוק. הנה, אתה תשים את האוהל ככה, אתה תשים לו ככה, כדי שלך יהיה אוויר ויהיה לך שמש ולך לא יהיה איזה קריאה. הכל יהיה אותו דבר. אבל זה לא אלוקים. מה זה? זה הסתכלות אחרת. זה מבט אחר. זה ערכים אחרים. וזה עבודה זרה. אז מה אומר יתרו? זה ברוך אמיתי. אין מה לעשות.
אז מה עונה יתרו? שימו לב. אתה שמע בקולי יצחק ויהיו אלוהים עמך. היה אתה לעם מול האלוהים והבאת את הדברים אל אלוהים. והזהרת אתם את החוקים ואת התורות והודעת להם את הדרך ילכו ונעשה אשר יעשון. זה אתה תמשיך לעשות, אין מה לעשות. הקשר עם אלוהים יכול לעבור רק דרך משה רבינו. אז מה יעשו כל האנשים הנוספים? ואתה תרזה מכל אנשי חי, יראה אלוהים וכו', ושפטו את העם בכל עת. וזהו, הם רק יעשו משפט. זאת אומרת, במידה מסוימת, כאילו יתרו אומר, תשמע, אתה תלמד את החוקים ואת המשפטים, והם יעשו משפט. אי אפשר שזה ילך ביחד. משה אמר, אני רוצה שזה ילך ביחד. שכשבא אליי בן אדם, ושואל אותי, 2 אורזים בטלית, מה עושים? אז אני לא רוצה רק לפתור את הבעיה שלהם. אני רוצה ללמד אותם מה אלוהים אומר. אני רוצה לקשר אותם לרצון השם. ואז אומר לו יתרו, בסדר, אבל אז תתמוטט. אז מה תעשה? אתה תלמד את הדינים, ואנשים יעשו את זה. אין פתרון אחר. אלה המשפטים אשר תשים לפניהם ולא לפני אומות העולם. כי אם אתה שם את זה לפני אומות העולם, אז זה ערך אחר. זה תפיסת עולם אחרת. ותפיסת עולם אחרת זה עבודה זרה. אני רוצה שתבינו, אני מתכונן להרחיב את זה. זה לא, כתוב פה יסוד, שיש עבודה זרה. יש עבודה זרה. מה זה עבודה זרה? כן, יש פעולות שהן עבודה זרה. אבל לחיות לפי ערכים של חברה, של אומות העולם, זה עבודה זרה. אלה המשפטים אשר תשים לפניהם ולא לפני עובדי כוכבים. אז זה לא רק כשאתה בא לגוי, כשהשכן שלך חנה לך במקום חנייה ליד הבית, ואתה עכשיו מתחיל לדון האם צריכים להעיף אותו או לא. או השכן שלך רוצה לקחת את החצר ולבנות שם, אני יודע, איזה מחסן. עכשיו השאלה היא למי זה שייך. שבזה יכול להיות שבמקרה הדין תורה והדין ושלומות העולם שווה. אבל השאלה מי קובע את סדרי החיים? ואז זה משפיע על כל צורות החיים. כשסדרי החיים הפשוטים שלנו נקבעים לפי אומות העולם, אז אנחנו בעצם חיים את הסדר חיים של אומות העולם. אם אנחנו חיים את הסדר חיים של אומות העולם, אז זה נקרא שאנחנו עובדים עבודה זרה. אלה המשפטים אשר תשים לפניהם ולא לפני עובדי כוכבים. צורת חיים. פרשת משפטים זה צורת חיים. זה לא מצוות. לא בין אדם למקום ולא בין אדם לחברו. זה משפטים, סדרי חיים. אבל לא סדרי חיים של סתם. סדרי חיים של קבלת תורה. והודעתי להם את חוקי האלוהים ואת תורותיו. צורת חיים שבנויה על הכרה שיש בו אלוהים, שהוא חידש את מציאות העולם, והעולם צריך להתקיים בסדר מסוים, והקדוש ברוך הוא ברא את העולם בסדר. אבל היות והוא רצה לתת לאדם שותפות בבריאת העולם, אז הוא חייב את האדם גם לנהוג איזה סדר מסוים בעולם שהוא נוהג בו, שהקדוש ברוך הוא ברא. והסדר הזה נקרא משפט. והמשפט הזה כולל משפט כפשוטו, דינים בין אדם לחברו, בין אדם למקום, המערכת השיפוטית, אבל זה כולל עוד דברים. זה כולל את כל הערכים שבני אדם חיים על פיהם. ובתוך הערכים האלה שבני אדם חיים עליהם, זה משולב עם משפט. כן? איך אתה רואה דברים, איך אתה מסתכל על דברים, מה התפיסת עולם שלך. ולכן הדברים האלה צריכים לעשות דווקא לפי הסדר של עם ישראל, לא לפי סדר אחר. אפילו אם זה דומה, אבל זה לא הסדר שלהם קובע. ואז כשבני ישראל מקבלים את המערכת הזאת של המשפט,
שהיא סדר, כמו שאמרתי, סדר חיים כללי, או איזה מקבץ כזה, איזה איסוף, מודל של צורת חיים של ישראלי, כל המשפטים, אז הם בשלים להמשיך את התהליך, לקבל את התורה. וזה לא משנה כרגע אם זה כתוב אחר כך, כתוב לפני כן, זה לא משנה. הרעיון הוא שהם יכולים להמשיך לקבל את התורה אחרי שהם קיבלו את המערכת הזאת. ואחד התנאים הבסיסיים שהם צריכים להבין שהמערכת הזאת איננה באה מהאוויר, איננה באה מאומות העולם, היא באה מהקדוש ברוך הוא. היא באה מהתורה, זו האמת. היות וזו האמת, אז אנחנו צריכים לבטא את האמת הזאת במציאות חיים שלנו, לחיות את האמת הזאת. כשאנחנו חיים את האמת הזאת, אנחנו מאמינים בקדוש ברוך הוא, אנחנו בונים את העולם, אנחנו משלימים. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם בתבונה, בחוכמה, בדעת, הכל. הוא נתן לנו ליצור את הסדר שבעולם כדי להמשיך את הבריאה, כדי להשלים את הכוונה של הבורא, לברוא את הבריאה, להשלים את הבריאה. זה התפקיד של האדם בעולם. אז יש את התפקיד הזה לאומות העולם לפי הדרגה הרוחנית שלהם, ויש את התפקיד הזה לעם ישראל, לפי ההכרה שיצאנו ממצרים כדי לקיים את הרצון של הקדוש ברוך הוא, ובהתאם לכך יש את המשפטים. ואם אתה, אפילו במשפט שדומה, הולך לאומות העולם, אז אתה כאילו קובע שהכוח שלהם, השלטון שלהם, המציאות שלהם, המהות שלהם, הערכים שלהם, זו האמת, זה הכוח. זה אבוי דזורי. ואני רק מוסיף שזה לאו דווקא במשפטים, זה לאו דווקא דברים גדולים, זה גם דברים קטנים. אם אתה חי לפי מושגי אומות העולם, לפי הערכים של אומות העולם, אז אתה מייקר את המציאות שלהם. וזה האבוי דזורי שעליה מדובר.